אולסטאר 2022, חגיגה של כדורסל והופעות. כרטיסים באתר לאן. לא יכול לעבור אותו בסואן. באב חייב להרים זריקה, עושה זאת מקילומטר. יואו! יואו יואו! איזה טווח! סוף שעון, יד בגרון. עם הידיים, כמעט כל מסירה מלווה באיזה מיני דיפלקשן. פעם מוותר על הזריקה. הולך לפרנטס מהפינה. והנה התיקון שם של באטס. תגיד, חוקי המשיכה לא חלים על הבחור הזה. ראית איזה גובה הוא עלה? דקה ושליש בתוך הרבע השני, הכדור אצל ג'ונסון, זה הולך למגי, עוצר, דוהר, מסתובב באוויר, שם את השתיים, גיא גודס היה מבסוט על המהלך הזה, אש! שפינה בלוקר מובר כזה, חסימה לצד החלש, שם מקבל את הכדור טיירוס מגי, היכולות של טיירוס מגי. הנה מושקוביץ מהצד השני, מכניס זה נהדר לקרם אשור, עוד החטאה מתחת לסל, ברק בלג מורד את השערות שאין לו, סוף שעון. ונקודות לדגלס, ככה מסיימים רבע. יאללה, וואו, הטייק. טוקוטו מאבד את זה כמעט. הנה טוקוטו לאורנס, עוד אחד. ג'וש אורנס חוגג מעל הטבעת, וטוקוטו במרחק אסיסט אחד מטריפל דאבל. שולח את הכדור הזה לננלי, מרים את זה! הוא מכה בתל אביב בשורטיים כבר בפתיחה, ודרור כהן זה לא מתאים לו הדבר הזה. עשית 5 נקודות, זאת התקפה של 4 שניות, סיומת נהדרת ומסירה יפית. האם הרצליה שומרת על היתרון, האם ירושלים מנצחת המשחק הזה, זאת הייתה 8 שניות, הכדור אצל אדם. 6 שניות, אדם מול דאב, עם החדירה, אדם, פיירווי ג'אמפ שצורק, קולע! קולע! הנה בוא נראה את זה, אתה חייב להכריח אותו שמאלה, אתה חייב להכריח אותו להוציא את הכדור מהידיים שלו. איזו פעולה, עצירה, סבלנות, נקי, והיו לנו כל כך הרבה אופציות לבחור שחקן מסיים במשחק הזה, אבל ג'לן אדמס אומר, חבר'ה, אני. דרסון מתברבר עכשיו, מתעקש עכשיו, שחרר את זה לפנפליט לסוף שעון, הלך הכדור, יוצא קדימה עכשיו סגל. נותן את זה לאדם! נראה את ירושלים לעניינים, תראו את הידיים הטובות פה של סגב. שני כדרומים, ואדם! מאיפה? מהמנורות? מפסגת הרצופים! איזה דאנק! וואו! וברטלי, בוא נראה עכשיו את בראון עם טוקוטו, בוא נראה את בראון עם טוקוטו! מהלך העונה, כאן על הפרקט. שמע, תראה מאיפה הוא קופץ, מאיפה הכדור הזה מגיע אליו. אני אגיד לך מה, זו הייתה מסירה לא טובה של ג'קובן בראון. היא הלכה... יש אפס אסיסטים. ראשון לא בעניינים בכלל, עוד מתפרצת ועוד מתפרצת ועוד שורטיים ועוד דאנק. פרצות. הנה אתה מקבל את האחרונה, זה מגיע מאיבוד כדור. חבר'ה מפרגנים. זה... תרשום כבר את המהלך היפה של המשחק. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.